לילה טוב מאוד, אחיות ואחים יקרים, בגלל הבחירות נהדרנו אמש, ואיך התגעגעתי, מקווה שגם אתם. אבל הלילה אנחנו פה, ותהיה לנו תוכנית שכולה קסם, עם חזי דין אומן החושים, ועם האיש עם העצות הטובות בעולם, אלון גל, הקואוצ'ר הלאומי. יהיו פה עוד הפתעות כרגלנו, לא נחשוף בשלב זה. אבל קודם כל, תראו איזה לילה היה לנו ומה מסתמן שעוד ממשיך. וואו, אלה הכותרות מהבוקר. מתח שממשיך שם גם עכשיו ב-United Stress. וכאילו לא נשארו לנו כבר ציפורניים לקסוס, המספרים בהשלט מחוקים מרוב זיפזופ. וכשאני עוצם את העיניים אני רואה מפה של ארצות הברית עם כתמים כאלה אדומים, כן, וכחולים. נדב אייל עולה לי בחלום, גיל תמרי קפץ אליי מהמקרר. מה יהיה? יש לי כזה רודפים אחרי דגלים כל הזמן, מין ויז'ן כזה. עבור, עבור, אל תתבייש. זהו עוז, אמא דש מעוז, אנחנו אוהבים אותו מעוז. תודה רבה. בחיים אני לא חשבתי שאני אהיה כל כך סקרן לגבי כמה אלקטורים יש בפנסילבניה או בקנטקי. אה? יש לה 8, אני חושב, מסתבר, אה? חשבתי שהיא רק מעצמת אוף מתוגן, אבל לא, מסתבר שאפה על עצמה באלקטורים. אני גם ביטלתי מיד את המנוי לנטפליקס, אני לא קורא יותר גרישם, ואני יושב לי בכיף עם האדרנלין ועם כל הפופקורן, והשמחה וההתלהבות עם שירי רקע. איפה הם? אוקיי, טוב, נו, אנחנו חייבים מזה, כי כאילו עוד מעט זהו, אנחנו עוד מעט נפרדים, לא יהיה לנו מזה יותר. רק עוד 4 שנים, אם לא יהיה רוטציה. Who knows? זהו, ככה זה, ככה, אצלנו רגוע יחסית בשכונה שלנו במידל איסט. ישנים אולי, לא יודע, תראו איזה דברים קורים פה, דברים טובים. זה אומנם מופיע בקטן בעיתון, אבל פוטנציאל הוא גדול מאוד. המדינה תקים גוף למלחמה בשיימינג. איזה דבר מצוין. אתם רואים, אנחנו רק שבועיים באוויר, וכבר החליטו ללכת על זה כמונו, כנראה זה תופס. די לשיימינג, מספיק, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים פיימינג. תכף גם תוקם בכנסת עמדה של הוגיות מזל, וישיבת ממשלה כזה יסגרו תמיד בטוב, אינשאללה, שימשיכו עם הדברים האלה. אוקיי, חברים יקרים, אנחנו גם מזכירים לכם שוב שתשלחו לנו דברים שהפוך משיימינג, זה הפינה שלנו, פינת הפיימינג, אנחנו מתקבלים הרבה סרטים, הדרת הדברים הטובים ותיעודם, ואנחנו בעזרת השם, אוטוטו, אנחנו נראה לכם את כל הדברים היפים שאנשים עושים. וזהו, עכשיו שימו לב לדבר הבא. נכון, לפני שמקימים את העניין של השיימינג, צריך להקים ועדה שהיא תבחר את חברי הוועדה של הוועדה של השיימינג, נכון? אז זה כאילו, ייקח זמן. אוקיי, אנחנו מעודדים את הפיימינג, חלס שיימינג, שלחו לנו מה שיש לכם. ואפרופו סיפורים טובים, תראו את הדבר הזה. שימו לב. השמות הנבחרים ביותר מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הנה אנחנו רואים. מוחמד, לשנת 2019, כן? השנה החולפת, דוד, תמר ומאיה. וואו, איזה כיף, וואו. אני אוהב את הבחירה שלכם, הורים, כל הכבוד. חזרתם למקורות, לא עוד קאי, גירית, שיליה, סממית, קודן, יוסי אבט, כל הדברים האלה שאתם מפעים על עצמכם והילד נוסע לחיים אותם אחר כך. חזרנו לדברים הקלאסיים, לנביא, מלך, פרי ודבורה. כל מה שצריך בשביל לקיים חברה בריאה ומשגשגת או סרט של דיסני. אגב, אני כבר שמעתי שבהשפעת עולם הדיגיטל והרשתות יש שמות חדשים שנותנים היום, למשל, בן אחד שמעתי קוראים לו לייק אמיתי. לייק, או יש לייק הבת, אינסטגרמית אולי, עוקב, וגם יש כהן. מי כותב את זה? אוקיי, כל הילדים החמודים החדשים. שצריך להחליף להם עכשיו חיתולים, נכון? זה אומר שצריך עוד הרבה מגבונים, כל ההורים מכירים את זה, אבל שימו לב מה קורה עכשיו, כל האווירה הזאת של חיתוי משטחים וניקיון, נשאלת השאלה, מה נעשה עם כל המגבונים האלה? שימו לב לפתרון הבא, אנחנו לא נזהם את הסביבה יותר, תראו איזה דבר יפה. חיידקים שפרצו את המבוי הסתום, כן. מסתבר ששבעה סטודנטים מאוניברסיטת בן גוריון, הם פיתחו את הדבר הזה שמפרק את המגבונים. חיידק כזה ששמים אותו במערכת הביוב, והוא מפרק את כל המגבונים. מצוין, שיפרק גם את הריח, מה יש? כל הכבוד לגאונים האלה, תמשיכו ככה. ותנו לנו עוד פיתוחים למוצר הזה, למשל חיידק שאוכל מנהרות חמאס,
חיידק שאוכל פקקים, אבל כאלה בתנועה, לא בקינלי. חיידק שאוכל מחשבות רעות, או חיידק שאוכל קורונה נגיד, ולא צריך בידוד. אוקיי, חיידק גם שאתה לא יכול לבוא במגע עם החיידק הזה לדעתי. וגם חיידק שאוכל בדיחות קרש. יופי. כל הכבוד, אבל זה אתה כתבת, לא אני. אני אמרתי לך שאתה מפוטר. אתה מינוי פוליטי. אוקיי, למה הוא חוזר כל הזמן? אני לא מבין את הדבר הרבה. שימו לב, כמה אלקטורים הוא שווה, אין לי מושג. אבל אם אתם שואלים, מה נעשה עם כל הילדים החמודים, אלה שמשתמשים, שאנחנו משתמשים עבורם בכל המגבונים הלכים, איך נשעשע אותם? אז שימו לב לזה. הסרטון הזה, המוכר כל כך, בייבי שארק, הגיע ל-7 מיליארד צפיות ביוטיוב. וואו, תנו לנו קצת מזה. בוא נתן. היי, זה אנחנו מבין. אוקיי, ש... יס! אוקיי, האמת שנראה לי שטראמפ כבר עבר אותו בהשפעתנו. אוקיי, המילים הם לא ממש אלתרמן, אבל הלחן מדבק של הבייבי שארק, כן? איך לומר, זה כבר מגפה עולמית שמגיעה מהמזרח, אז עדיף כך שזה יהיה עם שירים חמודים כאלה. ואם כבר ריקודים, מה חסר לנו? זה לא נגמר עד שסופרים את המעטפה האחרונה באלסקה. עכשיו הוא צריך לבוא השיר הזה. יס, אי אפשר, אם זה חייבים אוברדוז של הדבר הזה, כי עוד מעט לא יהיה לנו מזה יותר. ואם כבר דיברנו על קרישים, תראו את לוחמי הים שלנו, שלא רק שומרים עלינו בגבולות, אלא גם מצילים נפשות ממש. תראו את התמונות המרגיעות האלה, זוהי תנשמת, שהם למעשה הצילו אותה, שפשוט התלוותה אליהם, לא היה לה איפה לעצור בלב ים, והיא נחתה על אחת הסירות, והם הביאו אותה אל חוף מבטחים. אגב, מהתנשמת נמסר, שהיא פשוט רצתה להגיע לרודוס, אבל ניסתה כנראה להתפלח לאחת הסירות, וזה לא הלך טוב. אז בואו נשמע את וילי פסטרנק, שלום לך, מי שטיפל בתנשמת, מה שלומך? מצוין, תודה. איזה כיף שאתה איתנו, ספר לנו קצת על המאורע המרגש הזה, תנשמת בלב ים, לא רואים את זה כל יום. תנשמת בדרך כלל לא נוחתת בים, אלא אם כן היא טובעת, וגם לא פעילה במשך היום, בדרך כלל היא פעילה רק בלילה. עד היום אף אחד לא יודע איך היא הגיעה לשם. מה? התנשמת הגיעה, נחתה להם לדבריהם בשעות לפני הצהריים על הסירה, כנראה שהייתה מותשת, והם גמלו את הדיוטי, אז חזרו למעגן שלהם בהרצליה, ושם אני נסעתי... לאסוף את התנשמת. הם הלכו לדיוטי, ובזמן שהם היו בדיוטי ורכשו מוצרי פארמה, אתה... לא, הם גם סיימו את התפקיד שלהם לדיוטי. אבינותי, אבינותי כמובן. תגיד, אז פתאום התקשרו אליך, אמרו לך, בוא תעזור לנו, מצאנו, תנשמת, נחתה לנו על הסיפון, בוא תאסוף אותה, כי אתה מתנדב ברשות שמורות הטבע, נכון? כן, יש לנו מערך מתנדבים ברשות שמורות הטבע שנקרא חי בולנס, שהם למעשה פרוסים על כל הארץ לפי אזורים, וברגע שיוצא איזה הודעה בוואטסאפ מאחד המוקדים, מי שפנוי לאסוף, מודיע אני יוצא לאסוף, ונוסע אוסף את הציפות, כיפות, צב, מה שזה לא יהיה. סממית, ירבוע ועוד חיות כאלה מוזרות שאתם אוספים כדי שתוכלנו להמשיך לחיות, נכון? נכון מאוד, ומי שמוצא אותם, מביא אותם לבית החולים לחיות בספארי. באמצעות החייבולנס. באמצעות החייבולנס, כן. שאנחנו הבנו לבד מה זה אומר. כל הכבוד, וואו, וילי, אשריך שאתה באמת בזכותך הרבה בעלי חיים נשארים ממנו. תודה רבה. תודה, איזה, תודה. איזה כיף, איזה יופי. ואם קורה משהו, אז לאן מתקשרים אם אני מוצא נגיד איזה חמוס טועה בדרך או חרגול? הטלפון של המוקד של רשות הטבע והגנים הוא כוכבית 3639. כוכבית 3639, למי שמצא במקרה בדרך איזה קרנף או אנטילופה, שבמצוקה, אל תעססו, תתקשרו. תודה, וילי היקר, תודה שהיית איתנו, תמשיך לעשות מעשים טובים לבעלי חיים ידידינו. תודה. תודה רבה לכם. תודה. תודה, תודה, תודה. אוקיי, חברים, כמה מאיתנו מספיק משוגעים כדי לעמוד יומיים על עמוד, נגיד, או בכדי להיכנס לקוביית קרח ל-64 שעות, נגיד, לשבור את סי גינס?
יש לנו את האורח שעושה את הדברים האלה ככה, מהשרבול, כמו שאומרים. גבירותיי ורבותיי, אומן האקסטרים והעל חושי, חזי דין! חזי דין, אני לא מאמין! הגעת בקסם. זה המשפט שאתה יודע, כל הזמן אומרים לי, אני לא מאמין. זה המשפט שאנשים מצפים בסוף. אבל אתה אדם מאמין. אני מאמין, כן, אני מאמין. זה יפה, וכאילו, אני מאמין וגורם לאנשים לא להאמין. בוא נה, זה יכול לצאת לא טוב. לא, בסוף הם מאמינים. כן, בסוף הם מאמינים. אני חשבתי שכאילו זה אמיתי כל הדברים האלה. אתה יודע... איזה תגובות באמת אתה מקבל מישראלים? קודם כל, להיות קוסם בישראל זה, זה, זה משהו לא קל. אני תמיד אומר, הקוסמים הישראלים הם הכי טובים בעולם, כי אנחנו כל יום מתמודדים עם הקהל הכי נודניק שיש, נודניק באהבה. כי ישראלי, סקפטי. ישראלי חייב לדעת איך הקסם קרה. הוא מרגיש כאילו אם הקסם מצליח, כאילו הלך למוסך ודפקו אותו. והוא אומר, לא, אין, אני חייב לדעת איך זה קורה. ואתה יודע, אבל זה גורם לנו, לי, לעמיתים שלי, כל הזמן להשתכלל ולמציא את עצמנו מחדש ולמצוא... בדובאי היו יותר עדינים? הם מקבלים את זה אחרת. נכון, עכשיו היית, לפני חודש חזרת. נכון, נכון, אני אומן הישראלי הראשון שהופיע בדובאי. קודם כל הם מאוד עשירים, אוקיי? לא שאלת לך כמה קיבלת, כמה קטעת חשבונית. אז תראה, הם שלחו מטוס פרטי, נתחיל מזה, כן, מטוס פרטי וזה. אבל שם אתה לא, כאילו, אתה לא מתמקח על המחיר. אתה אומר את המחיר. בסדר, זה... ואז אתה אומר, הייתי אומר עוד, הייתי מוסיף עוד ארבעה גמנים, יאו, למה לא? אבל יש גבול, כי כאילו, עשו לך גם שהוא ירגיש שכאילו ניצלת אותו. אז אתה אומר פי שלוש מפה, ממה שהיית לוקח כאן, אבל אל תגזים. זאת אומרת, אל תיקח פי חמש. בסדר. והוא אומר, וואלה, יצאתי בזול. כן, לגמרי, לגמרי. אנחנו רואים, אגב, תמונות, עכשיו תמונות רצות של ההופעה שלך שם, זה פורום כזה של, מה, זה שכים יושבים מסביב ככה? כי אתה יודע מה מצחיק? אתה יודע איזה קסם בסוף, בסוף, בסוף הם הכי אהבו? האנשים האלה שלהם כל כך הרבה כסף, ועשיתי שם קסם שלקחתי שטר של דולר והפכתי אותו ל-100. והם התחרפנו מזה. עכשיו נשאלת השאלה, האם יש גבול לכסף, אוקיי? האם יש, כאילו, בסוף שזה... את זה אהבתם? בסוף, כאילו, על זה נתפסתם? שזה קצת חוצפה, אתה יודע. כן, אצלם, אבל מסתבר, שמה, אין גבול לכסף וגם אין גבול כנראה לכסף. תמיד רוצים יותר, אומרים, לא יודעים סובה. נכון. תמיד, אם אפשר, אני יודע שאתה עושה גם אתה, גם מתגרה בסובה במקום אחר, באדרנלין, בפחד, אתה מביא את עצמך למקומות שלא כל אחד יאמז, שברת סיי גינס. בוא אני אגלה לך. שברתי בעבר, זה היה... לפני 10 שנים, לפני עשור, הכנסתי את עצמי לתוך קוביית קרח 3 ימים, אחר כך עמדתי על עמוד במשך יומיים, דרסו אותי, שרפו אותי, תלו אותי הפוך מעזריאלי. אבל אלה דברים שעשיתי, א', לפני שנהייתי אבא, וב', לפני שנהייתי בעל של אישה, וגם עשיתי את זה כדי לקבל תשומת לב. בוא נגיד שהיום, במקום שלי, א', אשתי לא תרשה לי לעשות דברים כאלה. הבוס הגדול יש. כן. ב', הייתי אז רעב כל כך, וכל כך רציתי להצליח. בוא נגיד שהיום אם אני נכנס לקוביית קרח, אני יוצא 5 דקות אחר כך, החוץ, אומר לך, אחי, עזוב אותי. אבל שם, אני חייב לדעת, שם באמת קר? כאילו, או שיש איזה תרגיל? לא, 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 אין שם הטריק, זה באמת קר. העניין הוא שם הכוח סבל. זאת אומרת, אם שנינו ניכנס לקוביית קרח, זה לא שלי לא יהיה קר ולך כן. לשנינו קר באותה מידה. השאלה, מי שבר קודם וייצא, וסביר להניח שזה תהיה אתה. הרעיון הוא איך לא להישבר, אוקיי? אבל אין איזה גוף חימום נסתר. צריך להיות שם משהו, הרי מי יצרוד? לא, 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 זה טריגר. טריגר. אנחנו בתוכנית של דברים... אנחנו בתוכנית של דברים שמחים, אבל סתם, אתה יודע, כאילו, אם הייתי אומר לך חס וחלילה, שאני לוקח את הבן משפחה הכי קרוב אליך, ומכוון לו אקדח, ואומר לך, תשמע, אם אתה לא 3 ימים בתוך הקוביית קרח, אני לוחץ על הידק. היית עושה את זה, אתה רואה? יפה. אז זה טריגר. זה טריגר. משהו, סיבה מספיק חזקה. אני לא אגלה לך את הסיבה שלי, אבל הייתה לי סיבה מספיק חזקה לעשות את הדברים האלה. אז אתה אומר, עכשיו אתה רגוע, אין דברים מפחידים. לא. מה? דברים טובים. דברים טובים כל הזמן יש. דברים טובים. הבת שנולדה, מילה קראת לה. נכון, קראתי לה מילה, אבל זה מילה. מילה, כן. אשתי רוסיה. אבל באת מהמילה, כן. באתי מהמילה, ואני גם בן אדם של מילה. גם בכבוד וגם... אנחנו עם של מילים. ואני נמצא במקצוע של הרבה מאוד מילים, כי תוך כדי שאני מחרטט אותך בקסם, אני קראו מדבר... קראו פה דברים כבר אני, עכשיו. כזהו, אני מדבר הרבה כדי שלא תשים לב לדברים אחרים, אז... עבר כן.
פה עדר תאו בדיוק עכשיו, שתוך כדי השיחה. אתה לא ידעת. אז היא נולדה לא מזמן. היא נולדה לא מזמן, אני אפילו עשיתי כסף שחתכתי אותה. מה? כן, כן. במקום ברית מילה, אתה אומר, עשית בריתה. חתכתי אותה לשניים, אשתי לא ידעה על זה. וקטע מדהים נמצא ברשתות החברתיות ובאינטרנט. אז תעקבו, תעקבו. תעקבו. חזי, תקשיב, אני יודע שאתה עושה הרבה דברים טובים. יש לי הפתעה בשבילך. אוקיי, אנחנו עושים פה תמיד הפתעות לכולם. אתה יודע, אני מפתיע בדרך כלל אנשים אחרים. נכון, אני רוצה גם תכף אתה תעשה לי קסם, אבל יש לי פה על הקו, אני מתקשר אליה, ואני רוצה שתזהה את הקול הבא. בסדר? יש לנו איזו בעיה טכנית שאני חייב לדבר איתה מכאן. אוקיי, זה עובד, זה אנחנו בעולם זה של... עובד, זה עובד, ודאי. זה הכל עובד. מעניין. תכף היא תענה לנו. אני זה מישהו שנגעת בעבר, לא בקסם הרבה יותר. שלום. שלום. לילה טוב מאוד לך. לילה טוב. האם מה נשמע? ברוך השם, האם זה אומר לך משהו, הכל הזה עד כה? אגב... לא, וואו, נו. שמה... כן. הוא... פגשת בעבר? רמז, תני לו רמז. וואו, אני שומע גם מבטא רוסיאנס. נכון, רציתי להגיד שזה גם קשור באיזה אופן, אבל זה קרה לפני מילה, הכרתם לפני תקופה ארוכה. עשית לה ממש טוב. כן, זה היה לפני 7 שנים בערך. לפני 7 שנים בערך. כן. וואו, אני לא יודע. אנחנו... זה היה בבית חולים. אני אגיד לך, אתה מבקר הרבה בעזר מציון, אבל הילדה הזאת היא בלתי נשכחת, היא כבר נערה, היא כבר בוגרת, ואנחנו מיד נראה תמונה על המסך שתזכיר לך. בוא נראה את התמונה של הילדה הזאת בעבר בטיפולים. אנחנו רואים עכשיו, כך היא נראתה בטיפולים. וואו, בטח שאני זוכר. על המסך אנחנו רואים. בטח, בטח. כך היא נראית היום, אנחנו רואים על המסך את התמונה שלה. וואו. יואו, אז תספרי לנו מה הוא עשה לך. זה היה יום שגרתי בשניידר, במחלקה אונקולוגית. אני, כן, אני יודע. תזכירי לי את השם? טניה דוקה. אני יודע, אני יודע, אני מכיר, אני ראיתי גם תמונות שלך אחר כך, אחרי שנים. שהחלימה. ואמרתי שהחלמת, ואמרתי, יואו, תקשיבי, אני... אני נמצא הרבה, אני זוכר את הסיטואציה, אפילו הייתה איתך איזה בדודה או מישהי שהייתה מחול, או הייתה איתך שם עוד מישהי, אני לא זוכר. מה היה בחזי? בדודה שלי מאיטליה. נכון, בדודה מאיטליה. זה לא בכסף, תגיד, מה נתן לך ככה את הכוח? איך חזי עשה את זה? האמת שזה היה יום מדכא כזה בית חולים, יום שגרתי, ואני זוכרת עד שהוא הגיע, ו... כל מיני קסמים, אני זוכרת עם הקלפים ועם המטבעות. מלא קסמים. העיקר אני, את זוכרת, רק תגידי לי אם זה הוציא חיוך ממך באותו יום, זה הדבר הכי חשוב, כי כל השאר זה... היה חיוך לא רק לאותו יום, עד עכשיו שאני אזכרת ויש חיוך. הוציא חיוך גדול, תודה. טניה דוקה, תודה רבה, אנחנו מודים לך, תודה, שתהי בריאה. רציתי רק להגיד לך, תודה רבה לך. תודה לך. תודה, חזי, שאתה מוסיף הרבה אור. תודה, תודה, תבורכי. תודה על הכל. תודה לטניה, חזי, אין לנו אפילו זמן לקסם לדעתי. אין לנו זמן לקסם, אנחנו נראה מה היית אם לא היית קוסם. בבקשה. מופיע על המסך. ראית? ועוד איך. אוקיי. אז תודה לחזי שהיה איתנו, תודה לכם שהייתם איתנו. אתה תראה לי עוד הרבה קסמים אחרי זה, אבל הוקסמנו ממך. עוד מעט יהיה פה הקואוצ'ר של המדינה, אלון גל. הפסקת פרסומות קטנה וחזרנו. אליי
לילה טוב מאוד, תודה שחזרתם אלינו. וכבר על הקו נמצא הקורצ'ר של המדינה, מי שמרגיע אותנו בימים טרופים אלה. שלום לאלון גל. ערב טוב, שלום שלום, מה העניינים? ברוך השם, מה שלומך? איך אתה מרגיש בימים האלה? בריא. השבח לאל, השבח לאל. תגיד, יש ככה יותר, מרגישים יותר אקשן? מרגישים יותר לחץ מהאנשים בתקופה הזאת? מה, למה מהאנשים? אני יכול לספר לך על הלחץ שלי, בטח. כל איש עסקים וכל חברה אתה יודע, שהעבודה שלה כרגע בעצם לא קיימת. אני יכול להגיד לך עליי, באופן אישי, אני חי רוב הפרנסה שלי, עזוב את החברות שלי והכל, אבל הפרנסה האישית שלי מההרצאות. יום אחד באו, מחכו, אני כמו אומנים, אין במות. אני ואל גולן, משחקים שש בש, סתם. לא פשוט, okay. אז ברור, יש לחץ. אגב, השש בש, איך אתה? אתה יותר טוב ממנו? בלתי ניתן לנצח אותי בשש בש. טוב, זאת אומרת, אפשר לעשות, אבל זה לא... אבל זה לא חוכמה, כי אתה יודע לאמן את עצמך טוב. תגיד, יש איזה מקרים כאלה שבתקופה האחרונה שלא נתקלתם בהם בעבר? באימון? תשמע, יש לי... אני יכול להגיד לך שהסוכנת נסיעות שלי, במהלך השנים, היא כרגע פקידה בחברה לגרס. אתה יודע, קוראים כאילו דברים... זה נשמע שדרוג, אגב. סוג של, כן. תלוי מאיפה אתה מריח את זה. בכל מקרה, אפשר לשאוף. טוב, יופי, אלון. זה מתאים לנו. זה לא רע, זה לא רע. מצוין, מצוין. לא, באמת, תראה, בתוכניות וב... רואים אותך באמת בהרבה תוכניות ובהרבה כאלה סרטונים באינטרנט, ותמיד יש באימונים האלה משהו שהוא כזה חמור, סבר, ומאוד רציני, כי באמת צריך להוציא מהאנשים את המיטב. איפה נכנס הומור וכאלה, שש בש כאלה, כמו ש... אני תמיד עובד עם הומור, ואני חושב שהומור הוא חלק מאוד חשוב. אני חד וציני, ואני משתמש בזה הרבה מאוד בתוך תהליכים כדי לפרק כל מיני התנגדויות של אנשים. זה חובה, וגם חיוך טוב תמיד מגיע רחוק. יש זמן לזה ויש זמן לזה, זה כמו הורות, גם וגם. יפה, יפה. אז יש לך גם תוכנית ברדיו, גם הרצאות שאוקיי, וגם שש בש עכשיו וזה, הדברים ככה, איזה דבר הכי מרגש אותך מכל הדברים שאתה עושה? מרגש אותי, וואו. קודם כל הכי מרגש אותי זה הילדים שלי. אני קודם כל הורה, כל היתר זה תחביבים. ושאני, אתה יודע, קם בבוקר, הולך להעיר את הילדה שלי, את אלמה, מתגנב לה למיטה ונותן לה חיבוק, זה קודם כל הכי מרגש. אבל בעבודה שלי, אין ספק שאני קודם כל מאמן, זה מה שאני עושה, וכל פעם שאני רואה אדם עושה עם עצמו עוד דרך, מסוגל לראות קצת יותר אופטימי, אז הבנת חיי מתבררת לה בשנית. איזה יופי. תשמע, אתה תהיה איתנו, ברוך השם, כל שבוע עם טיפ לסוף השבוע, ואנחנו, אתה יודע, אנחנו לילה טוב מאוד, יס! ואני חושב שהטיפ הראשון אולי צריך להתחיל באיך נהיה בתקופה הזאת יותר טובים, איך נוציא את הטוב מעצמנו דווקא ברגעים האלה. עוד פעם רק את השאלה, לא הבנתי. אני אומר, אנחנו, בגלל שאנחנו לילה טוב מאוד, אנחנו מחפשים איך להוציא את הטוב מעצמנו, איך דווקא בתקופה הזאת נוכל להביא את הטוב שלנו החוצה. אתם או כל אחד מאיתנו? לא, כולנו. אנחנו שזה יתרה, אבל כולנו, איך אנחנו מוציאים בתקופה הזאת את הטוב? שמע, אני אגיד לך משפט שאני אומר אותו להרבה אנשים בזמן האחרון. יש לנו איזו הרגשה שהקורונה הגיעה והיא הסיבה לכל הצרות שלנו. אז אני אומר, בואו, הנה טיפ קטן, שכל אחד בבית, באיזשהו תחום שהוא רוצה לשפר אותו, שילך רגע אחד ריוויינד אחורה בראש שלו, רגע לפני שהתחילה הקורונה, נגיד למישהו יש עסק, או במשפחה, או בניהול הכלכלי המשפחתי, דקה לפני שהתחילה הקורונה, איזה דבר הוא יודע שכבר אז הוא הזניח, והוא לא עשה טוב, זה יכול להיות כושר, לא משנה, ואז לקחת את הדבר הזה, ולהתחיל לעשות איתו עבודה דווקא עכשיו בקורונה, דווקא עכשיו שיש יותר זמן, הרבה אנשים בחל"ת, והטיפ הזה עושה פלאות, הוא נותן לאנשים פתאום לעשות הסתכלות, לצאת מהקורבנות הזאת ומהחוויה הזאת של הקורונה שמאמללת אותם, הולכים אחורה, פתאום יש עסקים, אומר וואלה, לפני הקורונה הזנחתי את השיווק, פתאום הוא נכנס לזה. היא אומרת, גם לפני הקורונה אמרתי, הבטחתי לעצמי להתחיל לעשות ספורט ולא עשיתי, מתחילה לעשות, וזה עושה הרבה ברכה. בוא נתחיל מזה, נתקדם משם. מצוין, זאת אומרת, למצוא משהו אחד,
ולהסתכל על חצי הכוס, חצי הכוס המלאה. איך אנחנו אותו משדרגים? מה שאומרים, חכם, חצי כוס מלאה, להתמקד בזה ולעוף. יופי, אלון, תודה רבה, תודה רבה. תרגיש טוב, תמשיך לעשות טוב, ובעזרת השם נתראה גם בשבוע הבא. תבורך. אמן. ביי, ססובר, מלך. תודה, צדיק, תודה רבה, יקר, תודה. וואו, תודה לאלון גל, הוא יהיה איתנו כאמור גם בהמשך. תודה רבה לחזי דין, אנחנו נשתדל ליישם את כל העצות שקיבלנו מכולכם, ולעשות הרבה טוב בעזרת השם, תודה לכם צופים יקרים, וכל מי שהיה איתנו באולפן ובזום, מחר יהיו פה הרב שלום ארוש, ואשת הרשת הבלתי מנוצחת, עדי זינגר. בשבוע הבא יתארחו כאן מיכל ינאי, הזמרת ריף כהן, השרה לשוויון חברתי מירב כהן, ועוד הרבה הפתעות. ורגע לפני שמסיימים, תראו דבר מעניין, תתרכזו רגע טוב, כן, הנה אני מתרכז וחושב טוב, גם אתה, גם את, גם אתם שם כולכם, כן? איך אתם מרגישים? הרבה יותר טוב זהו, אפשר לעשות את זה עוד יותר טוב. אם נתאמץ, יהיה פה הרבה יותר טוב. תחשבו טוב ויהיה טוב. מיד אחרינו, עדן הראל, עם הזמרת נרקיס שהייתה פה לא מזמן. ואנחנו נתראה פה ממש מחר, שיהיה לכם לילה טוב מאוד. מדברים עם עדן עוד שנייה, שנייה. תמן ידו בצלחת. איזו צלחת? ולמה אנחנו אומרים לא תמן ידו בצלחת? כאילו, מה, מי שאחראי לביטוי הזה, הוא לא ידע מה הוא רוצה? לא, מי שאחראי זה שלמה המלך. בספר משלי יוטט נאמר, תמן עצל ידו בצלחת. זה הפסוק המלא. גם אל פיהו לא ישיבנה. הוא כל כך עצלן שהוא מתעצל אפילו לאכול את מה שהוא לקח. הוא ממש נרדם עם היד בפופקורן. זה מוזר, אה? או לפי פירוש אחר, הוא מתחזה למסכן, כדי שלא יבקשו ממנו לעבוד. עכשיו, שאני ארכיב את הספרייה? מה פתאום? תסתכלי, אני עכשיו עם הבמבה? לא, מה פתאום? לא, אני לא מסוגל. מכאן שלא תמן ידו בצלחת, זה אחד שהוא אדם נמרץ, הפועל מיד. אדם שרואה כאילו שמישהו זקוק לעזרתו, והוא ישר נחלץ לעזור. אז גם אתם, תעשו משהו טוב, תעזרו, תסייעו, תהיו טובים. חבר'ה, הכנתם לי את האוכל? יש חומוס? למה אתה טומן ידך בצלחת? נו, מה איתי?